אוקיי, אנחנו פה בשביל לכסות משחק בין מאוז לניוקליר טייגרס. הסיבה שאנחנו מכסים את המשחק הספציפי הזה זה כי במשחק הזה שהתרחש היום, מאוז שיחקו את המשחק הראשון שלהם עם PR בקבוצה, ואנחנו פה כדי לבדוק האם הוא באמת מתאים למאוז בתור שחקן. כן, אנחנו בודקים את מאוז כזה. קבוצה יחסית גבוהה, נראה לי הקבוצה תכלס הכי גבוהה שעשתה שינוי כלשהו ברוסטר שלהם בקיץ האחרון, אני מניח. אנחנו נסתכל טיפונת על שתי המפות, נראה איך הוא משחק עם שאר הקבוצה. שוב, כשחקן בפני עצמו, נראה לי הוא אחלה של שחקן. כן, מאוז יודעים בסופו של דבר מה הם עשו כשהם בחרו אותו. הם כנראה גם בחרו אותו כי הם רצו שחקן טיפה יותר אגרסיבי, בהתחשב בשחקנים שהוא מחליף, הוא ואקזלקס. אז כן, בואו נתחיל לראות את המפה הראשונה, אנצ'נט, שהם שיחקו. לדעתי, יכול להיות שבמפה השנייה יש יותר מה לראות, אבל עדיין נתחיל מלראות את שתי המפות. קודם נעבור שנייה על סטטים. היו לו 15 קילים, מת 10 פעמים, בסדר, לא משהו קריטי. מה שמוזר קצת זה שהאחוזים של הראונד סווינג שלו, כי בעצם ההשפעה שלו על הסבב ועל הסיכוי שהוא ינוצח, לא היו גדולים. אוקיי, אתם יכולים לראות, כאילו, ספינקס השיג הרבה פחות קילים ממנו, ועדיין האחוזים שלו טיפונת יותר טובים, שלא לדבר על גזלקס וטורזי, אבל טורזי בסדר, זה היה משחק מטורף מצידו. אבל PR, למרות שהוא כאילו השיג כמות לא רעה בכלל של דמג', גם הוא עשה KAST, מקווה שאתם מכירים מה זה. בגדול זה כמה בן אדם כמה הוא היה משמעותי בסבב, אפילו אם מישהו אחר נגיד הרג ועשה טרייד עליו. אבל בגדול זה מוזר שזה נמוך כל כך. זה כנראה מה שמשפיע גם על זה שזה רק 1.3 ולא יותר מזה. כי תסתכלו על גזלקס, יש לו, הוא פשוט מת 3 פעמים יותר, אבל עדיין הוא יותר גבוה בדירוג ספציפית באנשנט. סבבה, אז בואו נקפוץ לתוך המשחק ונראה מה קרה שם. אוקיי, אנחנו כאן, PR הוא מספר 3. יש פה את החימום ואת כל זה, לא באמת אכפת לאף אחד. פה היה כאן את הפורס ביי מצד מאוז. האמת שמאוז ניצחו אותו בסוף. כן, בוא נראה, אתם יכולים לראות שהם ניצחו אותו, נשארו להם 4 אנשים, PR היה היחיד שמת. אבל זה היה השלבים הטיפונת פחות קריטיים. אני חושב שיותר חשוב להסתכל על הקילים שלו והצורה שהוא משיג אותם, כדי לדעת באמת איך הוא פועל בתור שחקן עם קבוצה. למשל, כאן בסבב הרביעי, המצב אבוד, כן? הם 5-2. הטיגריסים, אני מניח לדרך אני יכולה לקרוא להם, לקחו כבר את כל A, בגלל שיש להם פה את מיסקיו. יש להם תכלס, זה בגדול השטח של המפה שיש להם. אף אחד מהשחקנים של מאוז לא יכול להיות בטוח בשום אזור בשטח הזה. הוא לא יכול לדעת אם יש כאן שחקן או לא. ואקזרשן ראה פה את מיסקיו, אז הם גם יודעים שזה מה שקורה. אז כרגע PR ואקזרשן מנסים להשיג עוד איזה כמה קילים בשביל לסיים את הסבב בצורה נחמדה. ופה פשוט ניתן שנייה לראות מה קורה. אתם רואים, PR הוא השיג כאן קיל בקייב. נראה לי קוראים לזה קייב, שיט, אני לא בטוח. אבל בגלל שגזרשן מת פה, הוא יודע שאין לו ברירה, הוא חייב לברוח, כי הוא לא יכול נגיד לעמוד כאן, כי מיסקו יכול לבוא מפה, ואז בכלל הוא תקוע, אין לו מה לעשות. אז הוא הולך ל-B, זה די סטנדרטי, כן, ב-B.
אופס, רגע, תראו, הוא גם ישיג עוד קיל אחר כך. שוב, זה לא משהו מיוחד, זה לא משהו עם הקבוצה. זה כן נראה לי חשוב לזכור שזה לא משהו עם הקבוצה. זה קיל שיכול להיות שהוא היה אמור להשיג, אבל בסדר. לא על זה אנחנו בוכים. כן, עכשיו יש לו פה סבב מאוד נחמד עם דיגל, תסתכלו. הוא השחקן היחיד עם דיגל בקבוצה. אתם רואים? כל שאר קבוצה לא קנתה כלום, זה איקו ראונד מהצד של מאוז. אבל PR כן קנה דיגל, כי כנראה היה לו מספיק כסף, אני לא בטוח באמת אם הוא זה שקנה או שזה... כן, זה הדיגל שלו, לא דיגל של מישהו אחר. קיצר, אז הוא פשוט מחליף את המיקום של דיגל. הקיל הראשון אהבתי, כי הוא גם היה בפוזיציה שאם הוא מת, אז חברים שלו יכולים לקחת את האקדח ולעשות עם זה משהו. במקום זה הוא עובר למידל עכשיו, אחרי הקיל הזה, שזה היה קיל מאוד יפה, היה חשוב לציין. שלא יודע אם זה באמת היה הדבר הנכון. אני לא חושב שזה כל כך שינה, בסופו של דבר תסתכלו, הוא גם משיג פה עוד קיל. לא כאן, לא הדשוט, הוא משיג קיל דרך הסמוק. על הבן אדם עם הפצצה, עוזר טיפונת לעכב את הטיגרסים, אבל זה לא באמת משנה שום דבר. מנסה לראות פה קצת, ואז פה הוא משחק טיפונת אגרסיבי האמת, הוא היה יכול לחכות אולי שספינקס יעשה משהו, אבל ספינקס מת מהר מדי. אז באמת אין לו מה לעשות, הוא מנסה להשיג פה עוד קיל, הוא לא הולך להצליח. אבל שוב, אני לא חושב שיש על מה להתלונן כאן. בואו רק, אם כבר חיכינו כל כך הרבה, ניתן לכם לראות איך הוא מת, וכן. אז עכשיו, הם נמצאים, שנייה, כדי להבין את המצב, חשוב לראות שנייה את המצב כדי להבין מה הוא בעצם עושה. יש 5-4 לטובת מאוז. בגדול, מאוז איבדו את A. A נמצא אצל הטיגרסים, אבל למאוז יש 3 שחקנים בדונאט. שחקן אחד פה זה קיי באמת, אז איך זה נקרא? אני לא זוכר. ו-PR נמצא כאן לבד. הוא יכול לבחור להצטרף, אבל יש שם כבר מספיק אנשים, הוא סתם יחכה מאחוריהם. זה פרקטית יוריד למאוז שחקן אם הוא יצטרף אליהם. מה גם גזרשן צריך איכשהו להצטרף, וזה הדרך הטבעית להצטרף בשביל גזרשן. אז PR עושה את הדבר ההגיוני, ללכת דרך כאן, או אולי מכאן. ל-A, ליצור מצב שבו, בואו ננקה, ליצור מצב שבו יש מכאן שחקנים ומכאן שחקנים. אוקיי? הוא יודע שיכול להיות שמישהו מגיע מכאן, אז הוא באמת מוכן, הנה אתם יכולים לראות, הוא מוכן לפוזיציה הזאת, תופס את הקיל. הוא רואה גם שטורזי וספינקס השיגו קיל על פלאוזר, כאן. כן, אתם רואים את טורזי. ואם נלך לנקודת המבט של טורזי, הוא ירד דרך סמוק, הוא לא ראה שום דבר, תראו, הוא חוזר עכשיו אחורה, הפצצה כבר נשתלה. עכשיו, מה PR עושה? אני די בטוח שהם לא יודעים על מיסקיו, מיקיוס, סליחה. יכול להיות שזה דרך שאני שמע אותו מקודם, אני לא הכי סגור על זה, אבל בגדול PR פשוט ממשיך את הללכת לכאן. אתם יכולים לראות. מה שהוא עושה זה הרצון הזה להתקדם קדימה. אבל, שנייה, יש לו מין רצון להתקדם קדימה. אתם יכולים גם לראות מהפוזיציה שהוא הסתכל עליה. נכון, מקודם הוא הסתכל לכאן. הוא חיכה לראות האם מישהו בא לתקוף אותו כדי לתפוס כאן פוזיציה טובה. ואז הוא רואה שחבר שלו מת כאן, זלקס, מת כאן. ומיד מה שהוא עושה, כן, גזרשן בא כבר לעזור להיכנס מפה במקום ללכת מכאן, כנראה הוא שמע את מיסקיו לפני זה. אז הדבר שהוא עושה זה מיידית הוא בא לעזור לחבר שלו, הנה, תסתכלו. מיידית הוא בא, תופס את מיקיוז, ועכשיו כן, הסבב ממשיך. זיקה הולך להשיג שם קיל טורזי, אבל ספינקס תופס אותו חזרה, וזה מאוד היה יפה לדעתי מצד PR. אם אני הייתי משחק משחק, כנראה שפשוט לא הייתי שם לב שקורה כאן משהו, לא הייתי מסתכל על מידל בכלל, הייתי מיידית הולך לפה לעזור על המקום של הפצצה.
כן, זה הרבה יותר טבעי והגיוני. יש לו כאן קיל, זה לדעתי סתם, כאילו, יצא לו לא טוב, אין פה הרבה מה להגיד. כאן PR תופס, כאילו הוא מסיים סבבים, לכאורה לרוב הוא לא אמור לסיים סבבים, נראה לי גם כאן זה סבב שהוא מסיים אותו, כן, אתם רואים עוד פעם 3 על 1. זה לא רגיל בשביל PR לסיים סבבים, עכשיו זה 2 על 1. שוב, אוקיי, סבבה, הוא שיחק פה עם זרשן, הגיעו ביחד דרך סייטי ספאם ל-A אחרי שהם איבדו את המקום. עכשיו, כאן, שוב, פוזיציה אבודה, אין להם מה לעשות. היית רוצה לראות את PR וגזלקס מנסים להיות ביחד, אבל פשוט PR, הוא ידע שהולך להיות כאן מישהו, ועדיין, הוא לא הצליח. בסדר, זה קורה, זה קשה להאשים אותו. כאן זה הפיסל ראונד של המחצית השנייה. הקבוצה שלו כבר ביתרון, כן, 5-3, אתם יכולים לראות. הוא נמצא קצת לבד בקייב, יכול להיות שהיה עדיף לו לחכות, יש לו את ספינקס שהיה יכול להצטרף ולעזור, אבל בסדר, אם לא צריך עזרה מספינקס, לא צריך, שער הסבב הם משיגים פה את הסבב. הפורס ביי הוא לא חיכה לקבוצה שלו, כמו שלדעתי הוא היה צריך, וזה לא משנה, הם השיגו את זה בכל מקרה, האמת, מכאן והלאה, מאוז לא הולכים להפסיד סבבים במפה הזאת. כן, אבל PR, תסתכלו, הוא מת כאן, כאילו, נראה לי בכל הסבבים, ויש לו קיל אחד במחצית השנייה. שנייה רגע, אוי, לא, אני התבלבלתי. אני תכננתי להחליף לפוב של PR. סליחה, מצטער, לכלכתי עליו. הוא משיג כאן עוד כמה קילים, הוא יחסית לבד, שזה הגיוני, כי זה באמת תפקיד שהוא וספינקס חולקים, הוא משיג פה 2 קילים, זה מאוד יפה לדעתי מצידו, זה הפגנה של יכולות מכניות בעיקר. הוא משיג כאן 2 קילים, נראה לי, אם אני זוכר נכון, זיקה תופס אותו כאן. שפה שוב טיפה אגרסיבי מדי. זה מה שמאוז מחפשים. מאוז מחפשים שחקן אגרסיבי. לפעמים זלקס אגרסיבי מדי, PR אגרסיבי מדי. יש להם את זלקס בתור שחקן פתיחה. ו-PR אומנם אמור כאילו יחסית לסגור סבבים. אתם גם ראיתם את זה קורה. אבל לא תמיד זה מה שהוא בוחר לעשות. לפעמים הוא ממש אגרסיבי והיה יכול לחכות ולהצטרף לקבוצה שלו. ושוב, המפה הזאת זה לא משנה מה הוא מנצחים את כל הסבבים, אבל עדיין, אני חושב שיש כאן נקודות לשיפור בשבילו, אבל זה משהו שפשוט אמור להגיע תוך עבודה. PR זורק שם נייד מטורף על מיקיוז, אין מה להגיד. ואז הוא מסיים את המפה עם 2 קילים. הוא עשה שם טרייד עם זרשן, הגיוני, לגיטימי, בא לעזור לספינקס כאן, אתם יכולים לראות, ספינקס לא היה צריך את העזרה. עכשיו רק סנקה נשאר, 3 על 1, הם משחקים את זה מאוד לאט, שזה משהו שמאוד אהבתי, הם משחקים את זה מאוד לאט ומאוד ביחד, ומשיגים את הסבב הזה, שזה באמת מה שהם צריכים, הם לא יכולים להרשות לעצמם להפסיד סתם ככה סבבים שהם אמורים להשיג. אם אנחנו הולכים שנייה לניוק, אנחנו רואים שפיאר פה עם 19 קילים, 13 פעמים שהוא מת, זה הגיוני, המפה הזאת הייתה באמת ארוכה יותר, כן, זה היה 13-11 לטובת מאוז, האמת שהם עשו אחלה לקראת הסוף, ממש מיני קאמבק אפילו הייתי אומר, כי אחרי הקאמבק שהיה להם במחצית הראשונה הם עשו פרקטית גם קאמבק במחצית השנייה. פה ה-ADR שלו טיפולת יותר נמוך, ה-KAST שלו גבוה ברמה מטורפת, וזה גם משפיע על הראונד סווינג שלו, כאן הוא יותר גבוה. בגדול, שנייה, אני אפתח את המשחק, אותו פחות ראיתי, כאילו ראיתי אותו בשידור חי, לא יצא לי עדיין לעבור על הדמו כמו שצריך, שזה משהו שמקווה להשתפר בו לפעם הבאה. בוא נעביר
נעביר לדמו. הנה. זה, כן, נלך ל-PR. וכאן ההתחלה של מאוז הייתה מאוד קשה, אני חושב ש5-0 אפילו. כן, PR, לא הקילים שלו פה, הם לא היו קילים לבד. חלק מהקילים שלו פה אפילו עשו להם טרייד, שזה ממש סבבה. פה הוא משחק, הוא נשאר כבר לבד, אנחנו לא יכולים להאשים אותו, ניסה להשיג שמה רובה, לא הצליח לו. כאן הוא משחק בטופ סיילו, הפוזיציה ההגיונית בשבילו לשחק, הוא נותן תמיכה לכל הקבוצה שלו שנמצאת באוטסייד. ואחר הם פשוט ממשיכים את ההתקפה, הוא פה כמעט מת מהצד, וזה לדעתי פשוט יכולות מכניות מטורפות, כאילו רמה אחרת. זה גם, הוא ראה את הבן אדם שם מקודם למעלה בהבן, והוא כאילו, יש לו את הגיים סנס לקלוט שזה עכשיו ההזדמנות שהבן אדם יצא, ולהסתכל שם ולהרוג אותו. עכשיו הוא כבר יודע שהולך להגיע אליו מישהו מאחורה, הם ראו אותו בתחילת הסבב. הוא מנסה לזרוק שם פלאש, אם אני זוכר נכון זה לא הולך לו. כן, לא הצליח לו, אבל בסדר, זה הגיוני, ספינקס נשאר שם לבד. ו-PR פה, בעיה של יכולות מכניות, שוב, הוא משחק עם הקבוצה יחסית, הוא יחסית אקטיבי בתחילת סבבים, שזה, שוב, מאוז מחפשים אגרסיביות. אני חושב שהם מחפשים אגרסיביות טיפונת יותר מתקדמת לתוך הסבב, ולא ממש בהתחלה שלו. אבל זה כנראה פשוט משהו שהם טיפונת יעבדו עליו יותר ויותר קורדינציה. סליחה. פשוט יעשו עם זה יותר קורדינציה בהמשך. כאן PR משיג שם קיל יפה, פה הוא משחק עם חבר שלו. הם לא השיגו את הטרייד על סנקה, אולי אחר כך, אבל לא באמת באופן מיידי, אז זה קצת בעייתי. פה PR הוא משיג שם קיל יפה, אם אני זוכר נכון, הוא הצליח להתחמק מהאופ, אז טורזי בא וסיים את זיקה. זה היה ממש ממש מרשים. בעיקר לצפות בזה בלייב היה מטורף. כאן, PR הולך ביחד עם גזרשן. בגדול, אופן יחסית סטנדרטי להיות ב-B. יש לו את טורזי שמבלבל אנשים למה בדיוק קורה. PR, אם אני זוכר נכון, הוא לא מספיק לשאול פה את הפצצה. אני ראיתי את ה... כן, טורזי היה שלו שם סיבוב נהדר, אבל הוא לוקח יותר מדי זמן לשאול את הפצצה ולא מצליח. עדיין, לא ביצועים רעים ממנו. זה טיפונת חוסר מזל, ולפעמים משמע של חברי הקבוצה שלו בכלל. כאן PR, משיג שם קיל. חמוד, כן. אין הרבה מה להתעכב עליו. הם היו פה ביחד, בגדול. הקבוצה שלו לקחה את A, הוא בא מאוטסייד, לעזור להם. זה, מוריד את מיקסיו וזהו. מיקיוז. פה PR היה ב1-5, כן, הקבוצה שלו תחת השאיר אותו לבד. אני קצת התעצבנתי עליהם האמת, על הסבב הזה באופן כללי מבחינת מאוז. כן, עם טיפונת. נראה את זה. אני חושב שזה בעיות מכניות של כל השחקנים, פחות או יותר. אבל בסדר, אין מה להתעכב על זה. כאן מאוז כבר בתור הסיטי סייד. בגדול, אתם רואים, ספינקס בא והשיג את הקיל, שם בפנים, זה סיים את הסבב, זה נתן להם את הזמן שהם היו צריכים. ופה אני שוב מרגיש לי שהוא היה צריך יותר לנסות להשיג את הקיל הזה ולחזור אחורה. יש לו פה את טורזי שיכול לבוא ולעזור לחפות עליו. הוא כנראה לא היה הכי מוכן בעולם לזה שהם כבר יהיו כל כך מקדימה. כאן יש באמת קיל ממש יפה על זיקה. אחלה קיל. נראה לי הוא גם מצליח לדחות פה את סנסה מספיק זמן עד שגזר שם נשיג את זה. כן, כאן הוא שומר על ראמפ. האמת, זה ממש יפה לדעתי שני הקילים האלו, ואז הוא נהיה פשוט יותר מדי אגרסיבי. שוב, יש לו פה את גזרשן, יכול לחכות, כאילו זה לא רק שיש לו פה את גזרשן, יש לו גם את
טורזי וזלקס שבאים לפה. לא יודע למה הוא יצא שם שוב פעם. אני חושב שזו טעות. אמ, אבל בסדר, זה לא שינה, המפה תכלס בכל זאת הייתה לטובת מאוס, אז מי אנחנו שנתלונן. שוב, פה סטנדרטי, לא משהו מיוחד. הקילינג כאן, זה היה מאוד יפה, אבל אני חושב שהקבוצה שלו פה אשמה. כן, לדעתי פה הקבוצה שלו אשמה שטורזי שלא הספיק לבוא לפה מספיק מהר, וגם זרשה נראה לי, כן. לקח להם יותר מדי זמן להגיע. אבל בסדר, אתם יודעים, אין הרבה מה להאשים אותו. כאן PR תכלס מצטרף לאוטסייד אחלה, כאילו, והיה ממש יפה מצידו. הוא שומע שקורה דברים פה ברמפ. נשאר לדעתי טיפונת יותר מדי זמן בתוך המולוטוב. בסוף הסבב הזה, למרות שזה 4-3 לטובת מאוז, אם אני זוכר נכון, הם לוקחים את הסבב הזה. כן, הוא מת, והיה שם, האמת, משהו ממש יפה מצד יוקי, הוא השיג 4 קילים, הוא כמעט השיג 4 קילים, אבל גזר שנסיים אותו בסוף. והקיל האחרון של PR, שוב, הוא כאן לבד, הוא לדעתי לוקח לו טיפונת יותר הוא כאילו חזר קצת מוקדם מדי, אבל במקרים, אבל מאוד סביר שהוא היה מת, ואז הייתי אומר שהוא חוזר מאוחר מדי. אז כנראה הוא חזר באחלה זמן, הוא מצטרף לקבוצה שלו לבוא ולשמור על בי, כן, הם יודעים שיש התקפה מרם, אז את זה הוא עושה בצורה מאוד יפה, קשה להתלונן על זה. זה בגדול מה שהיה שם בתור משחק. ספציפית הסטטים של PR כשחקן, לא, אופס רגע. הסטטים של PR כשחקן, כאילו האופנינג שלו ממש טוב, אבל אני חושב שהקלאצ'ינג שלו, שוב נכון, האופנינג שלו גבוה יותר מהקלאצ'ינג כמובן, אבל קלאצ'ינג של 56 זה יותר נדיר לראות בקלאצ'ינג. שוב, טריידינג גם נורמלי, הפייר פאוור שלו יפה מאוד. כמובן, בלי סנייפינג. יוטיליטי, לדעתי זה משהו שהוא צריך להשתפר בו. מאוד נורמלי לראות שחקנים עם יוטיליטי בכיף באזור ה-70. גם לא שחקנים שהם סופורט או IGL, שחקנים נורמליים ונורמטיביים. אז קצת חבל לראות שהיוטיליטי שלו רק ב-54. שוב, זה כנראה משהו שצריך להשתפר עליו, להתאמן עם שאר הקבוצה. וכן, בגדול זהו. מקווה שנהנתם. יכול להיות שזה יצא סרטון טיפונת ארוך, אני לא יודע, בתור סרטון ראשון. תגידו לי אתם. ויאללה חבר'ה, להתראות.